أوضاع في الكيان والغليان الكبير اللي بيتصاعد ضد نتنياهو اللي بيزور أمريكا النهاردة. كان في مطالبات من أشهر لاعب كرة إسرائيلي إن لازم يتقبض على نتنياهو اللي خد سكة حقيقة لفة بشكل كبير جدا عشان ما يعديش من السماوات اللي ممكن تجبر طيارته على النزول والقبض عليه بناء على قرار المحكمة الدولية. ماذا يحدث דאחיל גייש לאחתילל. אחד. אני חושב שאם ראש ממשלה מבקש מראש השב"כ לא לבוא להעיד במשפטו ואומר לו שאת כל אלה שמוחים הוא רוצה במעקב ולעצור את אלה שבעלי המחאה נגדו, זו דיקטטורה. ואם ראש ממשלה מתנהג ככה בחוסר חמלה לחטופים, בדיקטטורה לגבי כל המוחים, בזה שהוא בניגוד עניינים עם ראש השב"כ והוא מפטר אותו ואומר לו לא זה, את יודעת מה אני מאחל לו? ואני לא איחלתי לו את זה אף פעם. אני יודעת מה, אני לא מאחל לו. אני מפחדת לשאול אותך מה אתה מאחל לו. אני לא מאחל לו, אבל זה מה שצריך לעשות. את זה. שהוא יורד מהמטוס בהונגריה? ברקו. את זה. אם הוא עושה פה דיקטטורה, והוא מבקש לעצור את המוחים, והוא אומר לראש השב"כ, לא ללכת למשפט נגדו, זה... وسط التواطؤ العربي تحريض كبير جدا داخل الإعلام على الخلاص من أهل غزة وإبادتهم تماما. משה פייגלין, رئيس الكنيسة الأسبق. אני הייתי מסוגל ללחוץ על כפתור שמשמיד את עזה. אמרתי לו, אז זו הייתה שאלה כזה שקצת כזה, התחלתי לגמגם לו קצת, אמרתי לו, אני לא יודע אם אני הייתי מסוגל, אבל הייתי רוצה שלמנהיג של העם שלנו לפחות יהיה את העוצמות הנפשיות, כדי שאם הוא יצטרך הוא יוכל לעשות את זה. وفسيل كأننا بلا قيمة. موشي فيجلين لو عندي الزرار ده كنت قتلت كل الناس في غزة. בכיף. עם האצבע הקטנה, ככה. הייתי לוחץ על כפתור כזה. שמשמיד אותם את כולם. את כל 800,000 שיש שם. لو عندي الزرار كنت دست بلا خوف ولا وجل. جنرال في جيش الاحتلال طلع يقول احنا عندنا خطة جاهزة لنقل سكان غزة لمصر واعادة اللي احنا عايزين نرجعه بس. יש פה תוכנית סדורה מהצד הישראלי לעשות את מה שעכשיו שמענו את דנה מתארת, זאת אומרת לנקות לחלוטין את עזה ולדחוף את העזתים החוצה, לפחות לדחוף אותם לתוך מצרים אולי החוצה, ואחר כך במשורה אחד על ידי בדיקה להחזיר אותם פנימה. זאת תוכנית שאנחנו לא שומעים עליה, אבל זאת תוכנית וזאת הכוונה. في خطة موضوع واضح ان احنا بننفذها دلوقتي. מה שמתרחש, וכל העובדה שלמשל מוסיפים עוד קושי למשא ומתן, לא 6 לא 1 אלא 6, לא 6 אלא 11, זה בשביל לתת עוד זמן להמשיך ולמשוך את העניין הזה על הקרקע. עכשיו, אני מקווה שבסופו של דבר, לפני שאחד החטופים ייפגע, יגיעו באמת לאיזשהו הסדר לעצור את זה, אבל אני אומר לך שככה אני קורא את כוונת הקבוצה. כן, היה גם אייטם רונן בוול סטריט ג'ורנל, שחושף את התוכנית הצבאית, שבאמת מדבר על כיבוש עזה. יכול להיות שאנחנו באמת באירוע הזה, ולא בסתם גרירת רגליים ברצועה. الخطة بتاعتنا شغالة، أنا بطمنكم. إيتان بن إلياهو. لكن حكومة غزة بترفض الاستسلام. גרירת רגליים עם פעולה לא ברורה ברצועת עזה, נקודה, סימן קריאה, מרקר. מה שקורה פה כבר כמה שבועות, זה שמספרים לנו סיפור, כאילו עוד שנייה קורית פעולה צבאית גדולה, חמאס כבר 3 שבועות, אני שומע תדרוכים שהוא עוד שנייה נשבר ומתקפל, ובפועל לא חוזר אף חטוף. עכשיו תראה מה גרמו לנו לעשות. גרמו לנו גם לוותר על הדיבור על שלב ב' ועל 59 חטופים וחטופות. אנחנו מנהלים משא ומתן על 5, 7 או 11. זה לא אמור להיות מקובל על אזרחי ישראל. אזרחי ישראל אמורים להגיד זה לא מקובל. את כולם, את כל ה-59, כי יש דרך להחזיר אותם. لولا حكومة غزة ما كناش فرق معانا الأسرة، هي اللي بتجبرنا ان احنا نتكلم عن الأسرة.
ארגון רצחני, והוא אשם על המצב שלהם. אבל אני רוצה להגיד להם תודה שהם מוציאים סרט היום. אתה יודע למה? כי בזכות הסרט שלהם היום אנחנו פותחים את השידור בלדבר על חטופים. כי במשך שבוע דיברנו על שטויות, על מיסים אמריקאים, על קטר, כמובן אירוע לא חמור. כאלה שטויות. רגע, כמובן אירוע חמור מאוד, אבל אסור שישכיח מאיתנו את החטופים. הנסיעה של נתניהו לבודפסט בשביל שעה וחצי פגישה בהרבה מאוד בתי קפה, מסעדות ובתי מלון, במקום לדבר על החטופים. على ذكر أولاد العم، حاخام إسرائيلي وضابط في الجيش الإسرائيلي المسؤول عن منطقة الجنوب ظهر قدام العلم المصري على الحدود يتوعد بأنهم راجعين مصر تاني. אנחנו נמצאים בערב פסח בגבול מצרים, והפסוק אומר, ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה. הקדוש ברוך הוא שינה את השם מצרים למצרימה. מצרים, מם ראשונה פתוחה, מם אחרונה סגורה, אי אפשר לצאת. מי שנכנס לא יכול לצאת. הקדוש ברוך הוא אומר מצרימה. לא רק שהוא משנה את המם למם פתוחה, הוא גם שם אות A בסוף, שיש שם שתי פתחים. בא להגיד לך, אם אתה לוקח את ה-A, שזה השם, מכניס לו לתוך המצר שלך, אתה פותח את זה, את כל השערים פותח לך את התורה בעזרת השם. כמו שכתוב עשה הוא עושים נפלאות במצרים, ב-3,335 שנה. ככה יעשה גם אנחנו, שכל הלוחמים שנחזור למתעמרים ושלמים, ביחד עם החטופים, ויזכה לפסח כשר ושמח, אמן ואמן. אמן! غليان في الكيان بعد زيارة نتنياهو للمجر واستدعاء ترامب لنتنياهو في أمريكا. נהוג בישראל, כשראש ממשלה נוסע לחו"ל לשליחות מדינית, לא לתקוף אותו. אבל אם הוא מרשה לעצמו תוך כדי מלחמה, כשיש 59 חטופים להישאר סוף שבוע, אז אני חושב שכן נכון לתקוף אותו. וגם בנאום שלו, ולתקוף את ראש השב"כ משם. לא רק זה, וגם כשהוא עולה לנאום לקבל תואר דוקטור כבוד, במשפט השני לדבר על ישראל ועל הדיפ סטייט, כלומר גם להביש את ריחה של ישראל בחוץ לארץ. אז אני רק רוצה לציין, אני לא קונה את זה שהוא נוסע בשביל המיסים, כי בשביל המיסים היה אפשר לשלוח את שר האוצר עם מתורגמן שקוראים לו דרמר, והם היו עושים ביחד, פותרים את בעיית המיסים, אולי את ראש רשות המיסים. הוא נוסע כדי לא להיות בעדות שלו, הוא נוסע כדי שנפסיק לדבר על אוריך ופלדשטיין, הוא נוסע כדי שאנחנו נחשוב שהוא מתעסק במשהו הרבה יותר גדול, ובסוף אסור לשכוח. אם הוא חוזר לשם, משם, בלי הסכם על 59 חטופים, לא 5, לא 7, לא 11, הוא נכשל, לא משנה מה הוא הביא משם. هو بيسافر يهرب من المحاكمة ويهرب من الجحيم اللي بيطارده بسبب قراراته عشان يبين لنا انه بيعمل شيء جلل. ترامب استدعى نتنياهو للبيت الابيض وهم بيقولوا ان ناوي يعمل فيه زي زيلينسكي. انا عندي تحفظ لكن هذا ما يقال. אתה מהנהן יותר מדי לדבר. כן, כן, אחד, אני מסכים עם רונן, וזה נדיר. נדיר מאוד. שהמלחמה כרגע בעזה היא לא ממש מלחמה. זה יותר יחסי ציבור מאשר איזושהי פעולה שמביאה אותנו להישג כלשהו. אבל אני רואה את הנסיעה לאמריקה קצת שונה. הנסיעה לאמריקה היא לא שנתניהו רצה לנסוע לאמריקה. הנסיעה לאמריקה זה שטראמפ רוצה לראות את נתניהו. ולזה אני רוצה לחבר את העובדה שטראמפ עומד לנסוע החודש הבא, או חודש הבא וחצי לסעודיה, ואם טראמפ נוסע לסעודיה, הוא נוסע לשם כדי איכשהו לקדם את פרס נובל לשלום, ואיכשהו להגיע להפסקת המלחמה ולשלב ב' של המלחמה. אתה חושב שיש סיכוי שטראמפ קורא לו כדי להסביר לו, תגמור את זה? כדי להסביר לו, כמו שהוא הסביר לזלנסקי, רק בצורה יותר נעימה, אתה הולך לגמור את זה. אולי תקבל פרס עם המכסים במקום 17-7, אבל בשורה התחתונה, טראמפ רוצה את נתניהו כדי לפתור את הבעיה האמיתית. והבעיה האמיתית מבחינתו של טראמפ זה המשך המלחמה. ويبدو ان السبب ده انه الخوف من مشهد زيلينسكي اتلغى المؤتمر. اتلغى المؤتمر. ترامب عنده أزمة كبيرة داخلية هكمل لك تفاصيلها اللي بدأناها بالأمس. أزمة كبيرة جدا. فكان محتاج لقطة. فعايز ياخدها على حساب نتنياهو. ونتنياهو فهم. فلغى المؤتمر الصحفي. واللقطة اللي كان ترامب عايز يعملها باظت. على ذكر ترامب لسه تداعيات قرارات ترامب الاقتصادية الجنونية على العالم كله تتوالى. حرب ترامب الجمركية والدول العربية اللي اتزقت فيها من ساعة ما ترامب دخل البيت الأبيض وهو ماشي بسياسة أمريكا أولا. لكن السياسة دي هتيجي على دماغ أمريكا أولا. سياسته كسر السوق العالمي كله عشان ارجع مصانع امريكا تشتغل. فرض جمارك على الكل، الغريب والقريب. حتى الاوروبيين ما سلموش.
السؤال المهم، الدول العربية بقى وضعها ايه؟ ترامب بيهدد الصين انه هيفرض رسوم جمركية اضافية بنسبة 50% على الصين اذا لم تسحب بكين او بجين في قول اخر رسومها المضادة على الولايات المتحدة، الرسوم اللي حطتها الصين نتيجة الرسوم اللي حطها ترامب، فبيهددهم انه هيفرض 50% اذا ما سحبوش الرسوم اللي حطوها امام الرسوم اللي حطها. حد فاهم حاجة؟ ترامب في منشور على منصة تروث سوشيال قال سيتم إنهاء جميع المحادثات مع الصين بشأن الاجتماعات اللي هي طلبتها إنها تقعدها معاه عشان نتفاهم. هنبدأ مفاوضات مع الدول التانية اللي طلبت عقد اجتماعات، الصين لا. ترامب بيلعب بالنار مع كمية غطرسة وسلطوية غير طبيعية. بيتلاعب بالاقتصاد العالمي اصلا اللي في اضعف حالاته. ترامب بيتعامل بتلك الطريقه، واللي بقول لحضرتك امريكا هتكون اول من يدفع الثمن. للاسف الشديد العالم كله في غليان، تظاهرات، اضرابات، عرضت لحضرتك جزء يسير منها بالامس وهوري حضراتكم التطورات النهارده. تقريبا حراك في كل العالم لدعم غزة ما عدا مصر والخليج. طلبت المغرب وتظاهرتهم. تونس تظاهرات وغليان كبير جدا. قرارات من تونس. العنوان اللي تحت ده خاطئ، بعتذر لحضراتكم عن اضراب عام في طول كرم. ده حصل بالفعل، لكن كل اللقطات من حبيب بورقيبه وسوسه في تونس. ومصر عامله نفسها نايمه. طلاب جامعه حلب استشهاديون، كلنا استشهاديون، كلنا استشهاديون، كلنا استشهاديون. يا فلسطين ما بننساكي، يا فلسطين ما بننساكي، يا فلسطين ما بننساكي، يا فلسطين ما بننساكي. كل الشعب السوري معاكي، كل الشعب السوري معاكي. سوريا الثورة والعزة، سوريا الثورة والعزة، سوريا الثورة والعزة، سوريا الثورة والعزة. نبنى كلنا الإضراب العام في طول كرم تجاوبا مع دعوات الإضراب العالمية التي أكدنا عليها بالأمس تضامنا مع غزة. الخليل بدت هكذا. رام الله شهدت تظاهرات عارمة. من أجل غزة، من أجل الناس إنها تصحى، من أجل إنها الناس اللي ذوي النفوذ هنا قبل برا إنهم يصحوا. يا عمي ما بيصير غزة إحنا
مش احنا متضامنين مع بلد. التظاهرات ما تزال مستمرة زحفا على السفارة الأمريكية. يا عرب يا مسلمين، يا عرب يا مسلمين، يا عرب يا مسلمين، حرقوا خيام النازحين، حرقوا خيام النازحين، حرقوا خيام النازحين، حرقوا خيام النازحين، يا للخزي ويا للعار، يا للخزي ويا للعار، يا للخزي ويا للعار، يا للخزي ويا للعار، كله مشارك في الحصار، كله مشارك في الحصار، يا للخزي ويا للعار، يا للخزي. صيدا، لبنان.